מנהג שנוהגים בליל ראש השנה לאכול סימנים, לסימן טוב, כמו שהגמרא אומרת, שנהגו לאכול ולראות את הסימנים הללו לסימן טוב. הדבר הזה שנוהגים, יש בזה כמה מנהגים. יש נוהגים שכל אחד ואחד מבני הבית אומר את הברכה ואומר את היהי רצון. יש כאלה נוהגים שבעל הבית אומר, כמו בקידוש, כל אחד יעשה לפי מנהגו, ובן שיש אפשרות שכל אחד יעשה עוד יותר טוב, כל אחד עם הכוונה שלו, מכוון ביהי רצון שהוא אומר, שזה למעשה העיקר, זה העיקר זה הבקשה, העיקר זה התפילה. אותו דבר, גם כן נוהגים לאכול ראש של כבש, ראש של כבש או עיל, ולהגיד, יהי רצון שנהיה לראש ולא לזנב, ותזכור לנו עקדתו ואלו של יצחק אבינו בן אברהם אבינו עליו השלום. יש נוהגים גם כן לאכול אתרוגים בראש השנה. עושים יהי רצון, עושים יהי רצון ואומרים יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנהיה הדורים במצוות. שנהיה הדורים במצוות, ככה יש נוהגים. ולגבי האתרוג, אם מביאים אתרוג שהוא חדש, צריך לברך עליו שהחיינו. צריך לברך שהחיינו לפני שאוכלים אותו. כל מי שאוכל אתרוג עכשיו צריך לברך עליו שהחיינו. אם הוא אוכל את האתרוג אחרי חג הסוכות, אחרי חג הסוכות כבר לא מברך שהחיינו. כיוון שאנחנו מברכים שהחיינו בשעה שמנענעים בלולב, אז מברכים על נטילת לולב, ולאחר מכן שהחיינו. השהחיינו כולל גם את המצווה של נטילת לולב, וגם את, את העניין של האתרוג, כל דבר שהוא חדש כלול בזה. אז לכן מי שרוצה לברך שהחיינו על אתרוג, חייב להקדים לברך עליו לפני חג הסוכות. אפשר גם בליל חג הסוכות. בלילה הראשון שלך גם אפשר לברך. אבל מי שבראש השנה רוצה לעשות את הסימן הזה, רוצה לאכול את האתרוג, יגיד, יברך שהחיינו, ויגיד את היהי רצון שנהיה הדורים במצוות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.